רומולו עכשיו טל וזה ברשת! לויטה עודף, רומולו! לראות את תמוז, ותמוז עושה 3-0! והנה בא אלברמן ועושה 4-0! ועכשיו הוא סופר! 1-1! רומולו! ויצחקי, לעומת זאת, יצחקי עושה את זה! ו2-1 בית"ר! 7 דקות אחר כך, אפילו המשקוף לא יכול היה להציל את בני יהודה, מסירת אמן של בואטנג. וחבש את השני של בית"ר, 2 דקות לסיום. אלברס דוחק את הכדור לרשת. זה מה שהוא עושה? זה 1-0! עוד הגבהה אחת. והכדור הזה הולך פנימה. מוציא את זה החוצה, והנה השוויון! ברוכיאן! יוצא בזמן, וזה השלישי! הכדור פוגע ברומולו! וברוכיאן שם את זה בפנים! רומולו! יצחקי, איזו עוצמה! ברוכיאן! 2-0! סיב עם כדור הרוחב! הנה עוד אחד! זהו רומולו! הנה זנדברג, וזנדברג, איזה גול! איזה שער של זנדברג! טל עכשיו, איזה כדור, איזה שער! מצב טוב עכשיו לכדור הרוחב, ושער! והכדור בפנים, וזהו יצחקי ב-2-2.